שלום וברכה מוריי ורבותיי, פגש אותי אבא וטען שבנו סובל. הבן טוען שהוא לא סובל והכל בסדר, אבל אביו טוען באוזניי, בני סובל וחי שלא בדרך הטובה, הנכונה, הישרה, וזו שאמורה לגרום לו להיות מאושר. הסתפקתי אם האבא צודק או לא, כי פעמים רבות ההורים חושבים שהם חכמים יותר מהילדים. לפעמים זה נכון, אבל גם לפעמים לא. אבל אז שמעתי ממנו משפט אחד שהבהיר לי עד כמה הוא צודק במעט האחוזים. הילד שלי לא מחייך, הוא אמר. הילד שלי לא נראה שמח ומאושר. הוא כבוי, ואם הוא כבוי כנראה שרע לו. וזו אמת, והיא אמת לאמיתה. כי אם אתה נמצא בדרך שאתה מאמין בה, ואתה עושה את מה שטוב לך באמת, אמורים לראות את זה עליך. כולנו בסופו של תהליך אנשים שקופים, ואם טוב לנו, רואים את זה עלינו. ואם לא רואים את זה עלינו, זה אומר שרע לנו. ואם רע לנו, זה אומר שלא רע לנו מבחינה גשמית, אלא רע לנו מבחינה רוחנית. כי גשמיות שמגובה ברוחניות טובה, גם אם הגשמיות לא מי יודע מה, הרוחניות מחפה עליה, ונותנת לאדם כוח ואפשרות לצלוח כל משבר. זה אומר לגבינו שאם הילדים שלנו לא מספיק מחייכים, יש כאן איזושהי בעיה. וזה אומר שגם ניתן להפוך את הצורה של קבלת ההחלטות. כלומר, אבא ואמא שיחייכו וידברו בשמחה ובהתלהבות כל הזמן עם הילדים שלהם, יגרמו לילדים להיות שמחים ומאושרים, וגם אם הם לא באמת מבינים עד כמה הדרך בגילאים הקטנים היא זו שאמורה לגרום להם שמחה, תהיה שמחה גדולה שתגרום לדרך להיות ישרה ובעלת עושר אמיתי. כי ישנן שתי אפשרויות להפוך אדם למאושר. האפשרות הראשונה לבחור בדרך, להסביר לו, ובדרך הארוכה, אחרי שיבין עד כמה היא טובה ומאושרת, לגרום לו להיות מאושר. וישנה אפשרות להתחיל מהסוף. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. תן לילד להרגיש מאושר, לשמוח ולצחוק, ותראה איך כל דרך בה הוא הולך, עד כמה שהיא טובה ומאושרת, תאיר בפניו ותגרום לו לאושר גדול הרבה יותר. אחד מיסודות החיים. ברוכים תהיו.